תושבים ואורחים יקרים, אני רוצה להזמין אתכם למסע קצר ביישוב שערי תקווה ובמעטפת סביבו. אני משוכנע ובטוח שכל אחד ואחד מכם בכל גיל ימצא דברים המעניינים אותו. זוהי המפה שנחלק אותה בימים הקרובים, וכל אחד מכם ימצא את זה בתיבת הדואר שלו. במפה הזאת אנחנו רואים את כל האתרים, את כל המוסדות שקיימים בשערי תקווה, כולל מסלול של 8.5 קילומטר סביב מעטפת היישוב. רבותיי, בואו אחריי למסע קצר. מהמקום שבו אנחנו נמצאים עכשיו, אנחנו יכולים לראות את בית ספר הממלכתי על שם אילן ואסף רמון, שבשנה הקרובה הצמחנו אותו לכיתות ז' ושנה הבאה לכיתות ח'. אנחנו רואים במקום הזה את אולם היכל הספורט והתרבות שלנו, כמו שאתם רואים אותו כאן ממול. אנחנו יכולים לראות את בית הספר הממלכתי דתי הצומח, שאנחנו אגב בימים הקרובים מתחילים לבנות את בית ספר הקבע, פה ממש, מעבר לבית ספר רמון. לצד בית הספר הממלכתי דתי אנחנו יכולים לראות את הקאנטרי שערי תקווה על כל מה שיש בו. מגרש החנייה הגדול שיכול לספק אירועים ולתת מענה לאירועים של 5,000 איש. אם תבואו איתי מכאן תוכלו לראות את השכונה החדשה שבנינו, פסגת שערי תקווה, שכונה שמתוכננת להפליא. אנחנו יכולים לראות פה את גן ליאור על שם ליאור פרחי, הקב"ט האהוב שלנו שנרצח. בגן הזה תוכלו לראות את כל מה שליאור אהב, ממתקני כושר, מגינת תבלינים ועוד כהנה וכהנה. אנחנו נמצאים פה במתחם בני עקיבא, תנועת נוער של 300 חניכים לערך, שאתם יכולים לראות עכשיו את כל המרחב המטופח והמשופץ הזה. בנוסף לזה יש לנו תנועת הצופים המשותפת לאורנית ולשערי תקווה. יש לנו את תנועת אחריי, הכנה לצה"ל. יש לנו תנועות נוספות לנוער הבלתי מאורגן וגם המאורגן. זה סיפור תנועות הנוער אצלנו של בני נוער ותלמידים. אנחנו נמצאים במתחם של המרכז לגנים, צהרונים, חוגים ומוזיקה. אנחנו נמצאים פה גם במועדון החברתי לניצולי שואה, שיל, שירות ייעוץ לאזרח, מתנס החוגים מרי על שם נביא המרי, קצין בכיר ששם את נפשו, חירף אותה למען מדינת ישראל, אולם ביתר. אנחנו פה נכנסים לחוג לציור. שלום. מה נשמע? תודה לכם על שהרחתם את החיילים הבודדים ביום שישי. איך נהניתם מהם? מה זה נהנו מכם? חבל על הזמן. אנחנו בדרך למועדון החברתי, חוויה של תרבות, חברה בפנאי ופנאי עבור ניצולי שואה. בואו אחריי. שלום. אנחנו עושים לכם היום דשא סינתטי, ראיתם? כן, אמרתי. יפה, שתוכלו לצאת לוורנדה, לשבת בשמש וליהנות. הרי אתם בגיל שלנו, אנחנו כבר זקוקים קצת לשמש, נכון? אז היום לא, אבל מחר כן. תמשיכו ליהנות ושיהיה בהצלחה. אנחנו נמצאים במתחם גני הילדים בשכונת הררית. רק לאחרונה סיימנו פה 4 גנים חדשים, כמו שאתם רואים. יש לנו מתחם נוסף בגבעת דוד, יש לנו מתחם נוסף בברקת, עוד 2 גנים חדשים, ובימים הקרובים אנחנו מתחילים לבנות עוד 3 גנים חדשים ליד המרפאה. כך שגני הילדים פרוסים על כל המרחב, וההתפלגות שלהם היא כזו שנוח להגיע ומנצלים את כל המרחב הגדול של שערי תקווה. הגנים האלה ברמה הנדסת אנוש מאוד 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 גבוהה. אתם תכף תראו איזה יופי, איזה עושר, איזה בטיחות יש לילדים פה. אז בואו אחריי. שלום. שלום, בוקר טוב. מה נשמע? אתם יודעים מי זה? חיימה! ומה הוא עשה לנו? את מה הוא תיקן? את המחשב. כן, אני מעדק אותו. עשינו לכם הפתעה, שמתי לכם את הגלגלים על הדשא. אני יודעת! בחודשיים האחרונים סיימנו לסלול את מעטפת היישוב, את דרך הביטחון.
ניקינו את כל מעטפת היישוב. 8.5 קילומטר, הוצאנו עשבייה, שיחים יבשים, בדיוק מתוך החשש שאותם שיחים שגובלים במאות בתים במעטפת יכולים להוות מלכודת אש ונזק עצום לכל מי שחי פה. הדבר השני, סללנו את כביש הביטחון. הנגישות להגיע ממקום למקום בכל אירוע, בין אם זה אירוע בטיחותי או אירוע ביטחוני. עוד דבר שהרווחנו כתוצאה מהדבר הזה, ניתצנו את המסלעות שבהם שפני הסלע לאלפיהם יוצרים את הדבר הנוראי, וזה מחלת הלישמניה. מה עוד הרווחנו כתוצאה מהפרויקט הזה? כל הנגישות לתשתיות הביוב של היישוב הם קלות מאוד. דבר נוסף, 8.5 קילומטר של מסלול תיירותי לטייל בכל שחיות הטבע, שמורות הטבע. כל אחד ימצא פה פינות מנוחה, פינות צל, פעילות ספורטיבית, נסיעה עם אופניים. בקיצור, עושר גדול מאוד של מגוון כל כך רחב של דברים שיצרנו כתוצאה מהמעטפת בתוך היישוב. פיתחנו מספר רב של גינות כלבים, 5 במספר, סביב מעטפת היישוב ובתוך היישוב. זה נועד לתת מענה לבעלי הכלבים, הידיד הטוב ביותר של האדם, כמו שאתם מבינים, שבעצם יש להם מקום להיות פה, לתת לכלבים להוציא אנרגיות, יש שליטה על הכלבים, יש את כל הדברים שמאפשרים לבעלי הכלבים להתנהל איתם מבלי לפגוע ולהתחשב ביתר התושבים. הפעם אנחנו רואים את גבעת הארנבונים, גבעת ווטרשיפ. יותר מהכל הוא ספר על מנהיגות, על מה הוא מנהיג ואיך הוא צריך לפעול. למה הוא פוחד אבל מעז. לא רוצה להנהיג אבל מוכרח. שרוצה להיות מאחור אבל צועד קדימה. אחד שמקשיב ומחליט, שלוקח ומעצים את הטוב שבכל אחר ומכסה על חולשותיו. אחד כזה שיש לו חזון, הוא מוכן להעז בכדי להגשימו בשביל האנשים שלו ולא בשבילו. הורים יקרים, אתם מוזמנים להשאיל את הספר, לטייל בשמורה ולקרוא את הסיפור בדרך חווייתית. בנימה אישית אני אוסיף שזה ספר שאני קראתי אותו בילדותי. הספר הזה יש לו משקל מאוד גדול בעיצוב האישיות שלי באופן פרטי. אני ממליץ לכם לבוא לטייל בשמורה הנפלאה הזאת, בתוך המערה שבתוכה יש 10 זוגות ארנבונים, לראות את הפריחה הנהדרת שיש על הגבעה פה, נרקיסים, צבעונים, רקפות, שפע ואושר מרהיב. אנחנו באתר נוסף, הגן הארכיאולוגי של שערי תקווה. במסגרת הניקיונות שעשינו, מצאנו פה מדף סלע מדהים ביופיו, שעצור בתוכו, אוצרים בתוכו, היסטוריה מלאה. אנשי המקצוע שהבאנו מרשות העתיקות מציינים פה את הגתות, מציינים פה את הספלולים, את בורות האיסוף. בקיצור, אזור תעשייה שלם שהיה פה במרחב הזה, שיש בו אלמנטים גם מתקופת בית ראשון, גם מתקופת בית שני. בקיצור, קדושה. אנו נמצאים במוזיאון השואה, אותו הנצחנו בתוך קרון רכבת אותנטי שבו הובלו יהודים למשרפות. המוזיאון הזה הוא מוזיאון תואם שנמצא בעיירה וויטוול בארצות הברית, שבו 3 נערים הקימו את הפייפר קליפס פרויקט. דבר מדהים בפני עצמו, ואנחנו בברית ערים תאומות עם העיירה אשר דאגה להנציח כל כך טוב את יקירינו. במקום הזה גם יקום בית הספר למנהיגות. אנחנו, כדי לשלב את כל הקהילה בהקמת המוזיאון, נעשה בקרוב יום שבו ניקח את אותם פרפרים שהם מוטיב מאוד מרכזי של אותם ילדים ניצולי שואה, ועל הפרפר הזה כל משפחה שתרצה תוכל להשתתף, לאייר אותו, לצבוע אותו בצבעים, ואותם אנחנו ננציח פה על הגדר של המרפסת של המוזיאון. אנו נמצאים במרפסת, המרפסת של היישוב שערי תקווה, שצופה לכיוון העיר תל אביב, עם ראות טובה, חוף ים, כל יום, 365 יום בשנה, ערב ערב, מופע שקיעה מרהיב על גגות העיר תל אביב. הכניסה חינם, הציבור מוזמן, בואו לראות דבר נפלא וקסום.